רימה, את בהיריון. כל כך הרבה זמן חיכיתי והיכלתי לרגע הזה. עוד מעט אני הולכת להיות אימא לשניים, בעזרת השם. כל העניין הזה גורם לי לחשוב שאני ורימה לא חתנו בחתונה רשמית עם כל המסמכים. כשכותבים, יש משהו מאוד חזק במילים ובמשמעות שלהם. אני נשואה לאישה, לא רשמי. יש לנו ילד, ובקרוב יהיה לנו ילד או ילדה נוסף. והייתי רוצה לדעת מה הזכויות שלנו. עניין של אנשים בני אותו מין שמקימים משפחות חדשות הוא עניין די חדש. את נותנת תוקף לעצמך, והעולם צריך לקבל את זה. זה בעצם הרציונל ומה שאני עושה עם התעודת זוגיות הזאת. זה הפתרון לנישואים אזרחיים בישראל. זה מבוסס על תציר משפטי, שבו אתן מצהירות שאתן בנות זוג שחיות יחד ומנהלות משק בית משותף, והמדינה אכן מכבדת את זה. זה בעצם ידוע בציבור. אבל זה ידוע בציבור שבעצם קיבל תוקף משפטי. זה בעצם חתונה רשמית. נכון. וואו, מדהים. אז אני צריכה לעשות עוד חתונה. נכון, חתונה רשמית. זה טקס כזה חביב. טקס פה? מייצרים. כן, פה. אפשר לעשות את זה באולה? בסדר. קבענו. מה אני צריכה להביא? אז תביאי לי הזמנה. יש לכם? הוצאתם הזמנה? עכשיו אנחנו נעשה. אני רואה עכשיו אחת שאני מתחתנת. אוקיי, היא עוד לא יודעת. היא תדע.